מצוקתה של הפועלת הערבייה, שלא תפסה מקום בין אוהלי המחאה בתל אביב, הוציאה את הפועלות לסתירה כדי להשמיע את קולן ולעמוד על זכויותיהן. הנשים הערביות באו לתל אביב, מהצפון, מהמשולש, להגיד את דברם, וזה שהמצוקות שלהם הן קשות מנסו. נשים ערביות הן הסובלות העיקריות משיעורי אבטלה גבוהים ומעוני. זה לא דבר חדש. זה גם לא דבר חדש שהממשלה מבטיחה להם כבר שנים שהפתרון למצוקתן ממש מעבר לפינה. האוכלוסייה הערבית הולכת לעבור שינוי מרחיקי לכת בתחום מבנה התעסוקה. יש גם תוכנית ענקית של הממשלה. בסופו של דבר תהיה, נראה מה יצא ממנה, כי היו גם בעבר הרבה תוכניות והיו כל מיני סיבות למה הם כשלו. הבטחות אנחנו כבר שומעים 60 ומשהו שנה, לכן הדרישה שלנו היא בסופו של דבר לא רק תעסוקה הוגנת, אלא בעצם שינוי סדרי העדיפויות וגם שינוי הממשלה. על אסס אני עוטל עני العمل بشتغلت بالزراعة فترة وصار يعني الشغل متقطع فيش اماكن شاغر كثير لشغل الزراعة وطبعا في عندي عيال كبيره بدي اساعدها بدي البينتونات تمت בשנת 2010, שיעור השתתפות של נשים ערביות בשוק העבודה עמד על 22.4% בלבד, והוא נמוך משמעותית משיעור ההשתתפות של נשים יהודיות. אז מהן הסיבות לאחוזי האבטלה הנמוכים? שאין מקומות עבודה, אין עוזר תעשייה, אין תחבורה ציבורית במצב שתאפשר לה להגיע לעבודה. כמו כן, הפועלות מתמודדות מול העסקתם של מאגרי עבודה המועסקים בתנאים נמוכים עוד פחות. 200 אלף לא עובדות, וזה לא בגלל שהן לא רוצות, אלא בגלל שיש מדיניות של אפליה בתעסוקה מצד אחד, וגם מדיניות קפיטליסטית שמעדיפה לייבא לכאן עבדים, להעסיק עובדים מתאילנד ב-14.5 שקל לשעה, 24 שעות ביממה, עדיף למדינה, כי זה משרת את החקלאים הגדולים, על פני העסקה של אישה ערבייה בשכר מינימום. חלק מהן אפילו אין להן מקום עבודה, אפילו הן לא יכולות לרשום באבטלה. וחלק הקטן שהן זכו בעבודה, אז הן עובדות דרך הקבלן, שהוא מנצל אותן. השתגלת מעל הקבלן, וכן שגול שק, ואעתי כל קוט וכל ג'הדי, אמשן בס 100 שקל אטלעה في اليوم. אם נדבר על שוויון, אז כל מה שמגיע למגזר היהודי, אנחנו רוצים שגם יגיע למגזר הערבי. צריך לנסות לקרב את מקומות העבודה אל מקומות המגורים. אז הנה, עמותת סינדיאנת הגליל הקימה את המפעל שלה באזור התעשייה של כפר קנה, הסמוך ליישובים ערביים בגליל, כדי לעודד העסקת נשים ערביות. מנסים לבנות, מנסים לקדם, מנסים לתרום משהו למצב הכלכלי, והרשויות במקום ללכת לקראתנו, במקום לעזור, תוקעות מקלות בגלגלים.